הסרט הוא בדק אחד, אבל אתם יכולים להרגיש בנוח, זה חופשי בחלל. אנחנו כבר התחלנו לצלם את הסרט שלנו. אז, שלוש, שתיים, אחת, אקשן! My poor little mind is being devoured by piranhas, for I'm going bananas. Hanan campus mentis, and I feel like it would be in drilled and never being killed by a dentist, for I'm nan campus mentis. אני יודעת שאתם רוצים לשבת בבית ולהמשיך לחיות את החיים שלכם שיעזרו אתכם בנחת, אבל אני רוצה להוציא אתכם מהשפה הזאת ולהוציא אתכם מהחיים השקרניים כשתבואו לראות אותנו בצו ב-20 במרץ בפסקה של ירד האש. Yes, my heart belongs to daddy, so I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs אני לינדה אש, שירותי ליווי בבית הלקוח או בבית שלי, מה שתבקש, ואני מזמינה אתכם לבוא להצגה שלנו בצוותא ב-20 למרץ, זה הולך להיות מדליק במיוחד, אני אהיה שם. My heart belongs to daddy, cause my daddy, he treats it so well. באמת, אתם נראים בהיריון, אתם נראים כאילו התרחצתם בתוך פח אשפה, אתם נראים כמו סנופקין מהמומינים. רוצים לבוא להחזיר לי? בואו לצוותא ב-20 השלישי. איפה הם נהנות? בצוותא ב-20 השלישי, בואו להנות איתם גם!